קולט עכשיו. הוא גדל בקיבוץ, למד באוניברסיטת תל אביב, תיאטרון ופילוסופיה, עשה דוקטורט בתיאטרון, לימד מ-82 הוא בחיפה, גדל בקיבוץ קודם. מ-92. מ-92 היה כתוב, מ-82 שם. אז יש טוב. אבל מ-86 אתה בטכניון, מלמד חוג תיאטרון מיוחד, ספרים, 1980 פגישות עם פיטר ברוק, 1998. אני רואה שם מלא שגיאות בוויקיפדיה, היה כתוב שם 80 מיליון. בוויקיפדיה יש הרבה טעויות. הרבה טעויות. אני צריך לבדוק את זה בסקירה. איך אנשים חכמים כמוך כדי לתקן את זה? טוב, אני אבדוק את זה בסקירה, הרי סקרתי את הספר הזה לפני שנתיים, אני כבר לא זוכר גם את זה וגם את השירים. רומן הנענקים וילדי השמש יצא ב-98 בסיוע קרן תרבות חיפה, אני הייתי אחד השופטים אז. ב-2011 הספר מי אני אלוהים שבתוכי, ספר השירים, ועכשיו יצא הספר אהבתך, ספר הסיפורים אהבתך מתבונן בי מאחורי הגדר. מלבד זה הוא כתב 36 מחזות מלי, ביים 71 הצגות, מלמד בתיאטרון, גם בתיאטרון בפריז, בסורבון, פרופסור ריח, וגם שופט בתיאטרון סטודנטים, בקנה מידה בינלאומי בתיאטרוני סטודנטים שונים. פרסם מאמרים, סקירות, גם ספר עיוני אחד על משהו, על משהו דידקטי. חשיבות מחקר התיאטרון באוניברסיטה טכנולוגית מדעית. משהו כזה, כן. זה לא, זה אני לא מכיר פשוט. וגם זהו, פרסם, אמרתי, מאמרים, סיפורים, שירים בכתבי עת שונים. הוא גם עסק בתרגום, גם בסקירות שונות, ובין הוא גם לימד מספר שחקנים כמו קופטי, איך קוראים לו? קובטי. סקנדר קופטי. זה שביים את עג'מי, וגם זכה בפרסים שונים, בין השאר באקו, בציון לשלוח נועל. אופיר, פרס אופיר, הוא קיבל 5 פרסים בקולנוע על הסרט עג'מי. כן, לא, אני מדבר על התיאטרון שביימת על ההצגה לפי יונתן דידאי לצפון. זה מוחמד בקרי. זה מוחמד בקרי, הצגה על פי רומן סודני שיצא, שטייב סאלח יצא ב-74 בעברית נדמה לי, כמה שאני זוכר. בתרגום שמוש. שמוש? כן. לא, טוביה שמוש. טוביה שמוש. אני זוכר פעם עשיתי פה חוג דיון על זה בשנות ה-70 שהתחלתי לעבוד. אני חושב שאמרתי את עיקר הדברים, ראיתי אותו גם בכמה פעמים בהפגנה או שתיים בהפגנות המחאה, נכון? נכון. מודה באשמה. אבל גם נפגשת עם ליטמן באיזה קבוצה אחרת, על זה, אתה תיתן את הדין אחרי זה. אדם לא צריך להיות צער אופקים, אדוני. טוב, זה, יש דיאלקטיקה ויש סינתזה, פה הסינתזה היא לא טוב מוצלח. יש, מה שכן, יש דברים שמופיעים בסיפור וגם בסיפורים, ודמויות ומצבים וחלקים שמופיעים בסיפורים, מופיעים גם ברומן. יש קשר בין הרומן לבין הסיפורים. הרומן עוסק גם בתיאטרון, גם ביחסים יהודים ערבים, וגם במסגרת של הקיבוץ, הנושא של הקיבוץ שהוא נושא גם די דומיננטי, שהילדות היא בתפקיד בעלת תפקיד משמעותי ביצירות של אריאל, יש שם דוגמא. אוריאל. אוריאל ואורי ואריה, ויש שם כל מיני דמויות. נכון, אתה צודק. יש שם יותר מדי דמויות שמתחילות באלף, זה אלף מהקיבוץ, לא אלף מבית הנשיא. ואתה יכול אולי תאמר כמה מילים גם על, אני חושב שחשוב להגיד על הרומן, אני חושב שהוא... כן, הוא מעניין מיוחד, כמה מילים על הרומן, נושאו, ואני לא רוצה פה לתת פרפרזה של התוכן, כי טעימות מחליפות לאנשים, משמשות לאנשים תחליף לקריאה, כן. תראה, האמת היא, זה לא שקר מה שאני הולך להגיד לכם, אבל אני לא זוכר מה אני כותב, בניגוד להרבה מאוד סופרים, שזוכרים את השירים שלהם בעל פה. יש אנשים שזוכרים את השירים שלהם, ולא רק שיר אחד, אלא מאות שירים זוכרים בעל פה. אני ממש לא זוכר מה אני כותב. ברגע שכתבתי למה, משום שאני מאמין שהספר הוא כמו ילד שנולד ויש לו חיים משלו ברגע שהוא עוזב אותך. זה יותר טוב אגב שלא זוכרים, אני לא חושב שזה טוב שזוכרים במיוחד בשירה, זה סותר אותך מדברים אחרים. כן, בדיוק, אז אני יכול רק להגיד מה שאני זוכר, וזה יהיה ממש לאמת את המציאות, בעוד שאני אדם שאוהב לחדור אל תוך המציאות, כי זה עכשיו אני מתחיל עכשיו לענות על שאלה מסוימת שכתבת לי, אבל אנחנו נפתח את זה בהמשך.
מה זאת אומרת לחדור אל תוך המציאות כדי לחפור בתוך המציאות ולהכיר את המציאות עד הסוף שלה? זה דבר בלתי אפשרי. בעצם ההגדרה, כי אף אחד לא יודע מה זה מציאות, ובכלל השאלה אם קיימת מציאות. אם אף אחד לא יודע מה היא ואי אפשר לתעד אותה, אז היא בעצם לא קיימת. אנחנו רואים את ההיסטוריה, את כולה שקר. כל מדינה שמנצחת במלחמה מודיעה שההיסטוריה משנה את ההיסטוריה. אז לכן אני לא רוצה להיכנס לטייטל הזה שמשנה היסטוריה לגבי הסיפורים שלי. אני מתנצל מראש, אני הולך להגיד שטויות על מה שכתבתי. אז יש פה סיפור שמתחיל, אולי נתחיל לקרוא את זה, זה קודם כל יצא שוק לכמה אנשים. נקרא איזה פרק, ככה איזה משהו קצר, כזה כמה שורות, יעשה פה שוק, יעורר את אלה שעלולים להירדם. היידן, סיפור את ההפטר. להתחיל סיפור מן הסוף ולסיים אותו בהתחלה, על זוהיר ועל אריאל, לגלות את כל האמת. זוהיר הערבי מן הכפר הערבי בצפון, בין אקו לצפת, על אריאל. אריאל זה אני. כן, אני המספר. אני נאבק בעצמי עם לספר על עצמי. על זוהיר, ידיד הנפש היחיד של אריאל, ידיד הנפש ולא הגוף של אריאל, הם הכירו והתאהבו ממבט ראשון אהבת נפש. שתי אהבות נפרדות שהפרו לאחת, מאוחדת ויחידה במינה. זוהיר הביא אהבה גדולה, אהבת כפר. אריאל הביא אהבת קיבוץ. שתי אהבות חלוקות, שתיים שהן אחת. נעלה, נשגבת, לא של עולמות תחתונים, לא של עולמות, אלא של עולמות עליונים. אהבת ענקים. יש ביניהם תחרות על מי אוהב יותר, מי יודע לאהוב, למי יש אהבה עם יותר בנות. תחרות מתמדת בין אריאל וזוהיר. למה זוהיר ולא זוהר? ולמה לא זוהר? לא, בערבית אין זוהיר, אין זוהיר. נכון, יש זוהר, זוהר. אז יש לי חדשות בשבילך. האדם שממנו לקחתי את השם הזה, עבד במצה, במסעדה של מצה לפני הפיצוץ. זה היה בשנים, בשנות 86, 87, 88, כשהייתי מגיע יום אחד בשבוע לטכניון ומוציא את המיץ כדי להרים תיאטרון, כשאמרו לי שלעולם לא יהיה לך תיאטרון בטכניון, כל הפרופסורים, ועבדתי עליהם, בסוף הקמתי תיאטרון, אז פגשתי את זוהיר. הוא ביטא את שמו זוהיר? זוהיר. ואני יכול ללכת איתך, ואני חושב שהבעלים הם אותם בעלים, ואני לפעמים פוגש אותו שם, ונבדוק את זה. למה? אולי אני רוצה קצת להראות את זה, אבל לא חושב. זכותו? יש זוהר בהלול. זוהר. בסדר, זה מישהו אחר וזה מישהו אחר. זה דבר שקורא. עוד שאלה? זה אנחנו מבטאים. זה דבר שקוראים לו זוהר בהלול. איך הוא קורא לעצמו? הספר הזה מתאר בעצם, אם כך, יחסים בין יהודים וערבים. הוא מפרט את מצד אחד את הכפר הערבי, היות ותקופה מסוימת גרתי בכפר הערבי, זה בענה, ובענה זה ליד דיר אל אסד, ושם, לפני שקרו כל האירועים הדרמטיים של המשפחה, מישהו במשפחה הזאת ירח איזשהו מחבל שגרם להרג באוטובוס שהיה מכרמיאל לצפת. אבל לפני שזה התרחש האירוע הזה, היינו ביחסים מאוד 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 אדוקים, וגם היום מדי פעם אנחנו נפגשים, אבל כבר היחסים פחות טובים ממה שהיו פעם. אבל הספר מתאר בעצם מערכת יחסים בכל התחום הזה של תיאטרון, ויחסים עם נשים, ואהבות, התאהבויות, כולל דברים שאנשים לא מאמינים שקורים בכפר הערבי, כמו בעלת העדר שיום אחד מזנקת על זוהיר. יש שם סיפור מאוד מעניין של אישה מבוגרת יחסית, כן, אישה צעירה במלוא עונה שמזנקת על זוהיר הצעיר. ההמשך יסופר לאלה שיקראו את הספר. מה סיפורים יש בספר הזה? יש בספר 15 סיפורים. לא, בחדש. בחדש. לא, זה רומן. בקודם היה רומן, זה רומן. זה סיפור אחד. לא, אני מדבר קודם, על החדש. החדש זה 15. לא, זה ספר סיפורים. השירים פעם דיברנו בזה, אני זוכר.
אני התייחסתי גם לשירים בספר על ברוק. אני רוצה לשאול, אולי על משמעות שם הספר, אבל אתם מדברים מאחורי הגדר. מאחורי הגדר זה הרי ביאליק וכולי. כן, אבל אני לא התייחסתי. שלום, מה נשמע? אשכנזי, נו, לא אמרת שלום. אז בכל אופן, אהבתך מתבוננת בי מאחורי הגדר, אחרי שעמי שאל אותי מה הכוונה של הטייטל הזה. האמת, לא ידעתי, התחלתי לחשוב. ואז גיליתי שיש סיפור שנקרא ככה, בתוך אחד מהסיפורים, הוא באמת אהבתך מתבוננת בי מאחורי הגדר, ובאמת שאפילו הסטודנטים שאלו אותי, איזה פרופסור מפוזר אני, שסטודנטים שאלו אותי, מה השם של הספר שלך? לא ידעתי לחזור אפילו על השם, עד כדי כך אני מפוזר. אז יש סיפור אחד שהוא לקוח מתוך ספר אחר שעמי עדיין לא קרא, והוא נקרא, איך נכנסתי להיריון מנערה צעירה. שפגשתי בחורה צעירה בת 17 בניצנים, ברחוב הניצנים, שזה ממש ליד הבית שלי, אני בשדרות הצבי, והיא מתחילה איתי, מתחילה לדבר איתי, היא עושה לי עיניים, אלוהים ישמור. אז אני מדבר איתה, עונה לה וזה, אנחנו מתבטחים, ובאיזשהו שלב היה גם הפיצוץ של הטרור שהיה במוריה, שנהרגו 20 וכמה. ב-2003. ב-2003. תחנה שהייתי עומד שם לבית בירם. לא, כתלמיד, אני עמדתי 3 שנים שם שנסעתי לבית בירם. ויום אחד הבחורה מבקשת ממני שאני אעצר, הייתה ממש עם דמעות בעיניים, וחברה שלה וחברים שלה נהרגו באוטובוס. והייתי צריך לטפל בה מבחינה נפשית, כן, לדבר איתה וכן. והתחילה מערכת יחסים יותר ויותר אדוקה, כשהיא היוזמת, שלא יהיו פה איזה שאלה. ובאיזשהו שלב, פתאום היא נעלמה, ואני מאוד דאגתי לה, ולא יכולתי, לא היה לי את מספר הטלפון שלה, ולא... ויום אחד אני נמצא בצד אחד של הרחוב, והיא נמצאת בחצר של הווילה של ההורים שלה. ואני רואה אותה עומדת ומסתכלת עליי ככה בלי לזוז, ואני עמום, מה קרה לילדה הזאת? מה עובר לה? היא עומדת ומסתכלת בצורה כזאת, בי. אני מרחוק מתחיל לחשוב, אלוהים ישמור מה קרה לה וזה. זה בדיוק הרעיון הזה של אהבתך מתבוננת בי מאחורי הגדר. אבל אחרי שהתחלתי לחשוב על זה אמרתי, מה, לתת טייטל כזה לספר שיש בו ככה הרבה מרכיבים אחרים, רק על סיפור האהבה, זה נראה כטיפה, ועוד עם ילדה צעירה. ככה, תוך כדי שיחה עם ברברה שמצלמת פה בצד, אמרתי, אולי בעצם זה משהו אחר לגמרי, אולי זה משהו מיסטי, אולי משהו קצת יותר... עד שקראת את הספר, יפה, העורכת שלנו, מה את חושבת השם? מאיפה הוא נובע? אני חושבת שהשם מסקרן. אני הייתי אומרת שבגלל שיש פה סיפורים חושפניים, אז להסתכל מאחורי הגדר, אז זה משהו ש... זאת אומרת, כולנו שמים גדרות וכן הלאה, אז אני חושבת שיש פה איזשהו מבט של להסתכל פנימה. אוקיי, נחמד מאוד. רגע, זה מתחבר מאוד יפה. הדבר הנוסף הוא בעצם הדבר שמתחבר בעצם אל הספר הקודם, מי אני אלוהים שבתוכי, שאני בעצם הלכתי לאיזה מין תהליך של, מה אני אגיד לכם, כמו איזה מין יציאה מהגוף. אז לפני שאני אסביר לכם מה הטייטל השני, אני אקרא לכם שיר אחד, את מרשה לי שיר אחד? חופשי, הכל. אני אקרא לכם שיר אחד שעוסק ביציאה מהגוף, ואז אחרי זה אני אסביר לכם, כי זה מאוד קשה להבין מיד על מה אני מדבר בטייטל השני. מה הכוונה בעצם שמסתתרת מאחורי הטייטל הזה, כן? שזה לא רק סיפור אהבה מאוד מיוחד שהיה ביני ובין ילדה בת 17, אלא משהו אחר. זה לכבוד מרטין זוהר, רעייתי שנפטרה בשישה בינואר 2006. השיר הזה נקרא כשאני יוצא מכלי. כשאני יוצא מכלי, מה הם אותם כלים שאני יוצא מהם? מי זה האני היוצא מכלי? כשאני יוצא מכלי, לאן בדיוק אני יוצא? אולי אני אף? לאן אני אף? אני אף אל מחוץ לכלי.
ומה הם כלי שאני אף מחוץ לחלי? כלי הגוף שלי שאני אף איתו אל מחוץ לחלי. ומי הוא אותו גוף שאני אף איתו מחוץ לגופי כשאני יוצא מכלי? זה הגוף שלי שיוצא מהגוף שלי ואף. איך גוף שלי יכול לעוף עם גוף שלא יכול לעוף? יש לי גוף של אור, יש לי גוף של תהילה, יש לי גוף בתוך הגוף שלי שיודע לעוף. זאת אומרת שבתוך כל אחד מאיתנו יש את היכולת הזאת לעוף, ואנחנו רואים את זה בחלומות. לכל אחד כמעט יש לפחות פעם אחת בחיים חלום של מעוף, שהוא יוצא בעצם מהגוף שלו ואף. כל אחד החלומות מעוף שלו. לא היה לך אף פעם? חלום מעוף? אף פעם? לא זכור לך, אז אתה עושה עבודה שלך. שמונה וחצי של פליני, יש הרי דמות שיוצאת שם, אף הוא אף בסדר, חלד שמונה וחצי, בפיטר פן. אוקיי, פיטר פן. בנילס הולגרסון, אף בתור עונש על להקת, טוב הזה הבא. זה אומר, רגע, חיה, שנייה, תני לי לסיים את הרעיון, או שכבר עולה לך איזושהי שאלה מאוד פרובוקטיבית. קדימה, חיה. יותר ויותר אני רואה שאתה, אולי מבלי דעת, משתמש במילים שהן מאוד טעונות. מאחורי הגדר, זה באמת ביאליק, זה באמת אהבה שולית, אהבה שצריך להסתיר אותה, דבר אחד. מאחורי הגדר קוברים את המתים שהם לא יהודים, את הזרים. מאחורי הגדר זה השיר של נעמי שמר, ואתה מעבר לגדר, אנחנו שנינו מאותו הכפר. בבת אחת קפץ לי לראש, בזה אני מתעסקת, שלפחות שלוש אסוציאציות, יכול להיות שאתה, שלוש אסוציאציות, יכול להיות שאתה אפילו לא מודע אליהן ואתה מתעסק בהן. הגוף, הכלי, כלי, זה שישבור את הכלי בקבלה. הכלי זה הגוף שהוא כלי לבדו, בפני עצמו. כל כך הרבה, בשנייה אחת זרקת, וחשבתי שאולי אתה לא מודע לזה, אבל יש כל כך הרבה חומר שאפשר להתעסק איתו, במובן של מה שנקרא חומר טעון. בספרות הריאלית, הריאליסטית שלך, כביכול, הדברים הטעונים שיש להם משמעות רובד על. אוקיי, אז באמת את נוגעת פה במשהו, שאני באמת לא יודע אם כדאי לפתוח אותו פה היום, כי את מודגעת במשהו מאוד עמוק, מאוד אישי, מאוד פרטי, ואני לא בטוח שזה המקום. אולי אם אנשים יקראו את הספר, הם יצליחו לחשוף את זה באופן מאוד מאוד דק, כן? ברגע שיגיעו לסיפור מסוים, או שני סיפורים שעוסקים בזה. אבל אני, בואי תאפשרי לי לעסוק ברובד האחר שרציתי לטפל בו, ושהוא הרובד המיסטי נקרא לו, שהוא בעצם הנוכחות של מרטין מעבר לגדר, שהיא נמצאת כרגע מעבר לגדר, והיא מתבוננת בנו כרגע, אהבתך מתבוננת ממאחורי הגדר, זה במובן הזה שהיא נמצאת כבר 7.5 שנים מעבר לעולם הזה ואיזשהו עולם אחר. יש שם קיום אתה אומר? ודאי. הדבר השלישי מתחבר למה שאומרת יפה, המתוקה הזאת שהגיעה, העורכת שלנו ושל הוצאת החברה. זה הדבר שהוא בעצם הנסתר בחיי היום-יום, בחיפוש של מה שנמצא מעבר, כשניסיתי להגדיר מה זאת מציאות, כשמציאות בעצם לא קיימת. המציאות הזאת של האהבה, שאתה מנסה להגדיר אותה, אבל היא לא קיימת. ואתה מנסה באמצעות הכתיבה לחדור אל תוך המציאות ולחפש את כל נקודות המבט של הדמויות, עד כדי כך שאתה מגיע למסקנה שהמציאות לא קיימת. זאת אומרת, יש איזושהי גדר שמפרידה, ואז אנחנו מדברים בעצם, אם אנחנו עוסקים בנושא הזה של ערבים וערביות שמכסות את עצמן, יש הרבה מאוד סיפורים כאלה של מפגשים שהיו לי עם ערביות בכל מיני צורות כאלה ואחרות, כולל אינטימיות מאוד, יש איזשהו מחסום, יש איזשהו צעיף שצריך לעבור אותו כדי להגיע אל האדם השני, ויכול מאוד להיות שבתחום האהבה אנחנו לפעמים זקוקים למסכה הזאת, למסך הזה, כדי להעביד את עצמנו בכתיבה, כדי לשפר את הכתיבה שלנו, כדי לשכלל את היכולת שלנו לחדור באמת למעמקים. זה המרכיב השלישי של התשובה לשאלה. תודה על השאלה. ואגב, תודה לכם שבאתם, כן? אני לא הספקתי להגיד שאני מודה לכל האנשים שהגיעו. באמת יפה מאוד מצדכם שמצאתם לעצמכם את הנישה הזאת כדי להגיע. אני רוצה להתייחס לנושא של הקיבוץ, כי הקיבוץ הוא מאוד חשוב. אני אציג פה כמה שאלות שאתה שלחתי לך, כמו
המקום של הקיבוץ, הדגש על הטריוויאליות והריאליה בתיאור הקיבוץ, ההתחברות שלך למסורת של סופרים אחרים שכתבו על קיבוץ, האם יש כאן פרספקטיבה או התחשבנות, וגם התיאור של התחרות בקיבוץ, בסיפור הזה על אריה, באחד הסיפורים הראשונים יש שם. כן. קצת שתדבר קצת על הקיבוץ, כי זה, אני חושב שזה מאוד משמעותי, גם, הוא נוכח גם בסיפורים וגם ברומן חיי הקיבוץ, שם עם מוריס, האמן הזה, ואריה ויוניאל ואחרים. כן, יש איזשהו דבר... המקום של הקיבוץ, קודם כל נתחיל מהדבר הכללי, okay. כן. אוקיי. הקיבוץ הוא מרכז, מרכז של חיים, מרכז של בני אדם, מרכז של התנהלות של בני אדם, וכמו בכל חברה, בכל קהילה, יש רמות שונות של התנהגות חברתית, ואני מקיבוץ תל יצחק, ובספר ברומן בעצם תיארתי, נתתי לקיבוץ, אהלן רוני, מה נשמע? רוני הוא פרופסור מהטכניון, והוא גם שחקן תיאטרון, הוא שיחק בהצגה שאתה היית, באויבם. אני לא הייתי באויבם, הייתי בלוק פיגמליון. לוק פיגמליון, אוקיי. אז בכל אופן, בספר הזה קראנו לקיבוץ תל יצחק גדניה. גדניה משחק על המשחק של דגניה, דגניה גדניה. לא פעם כשאני כותב שזה סיכום על הספר או איזה כמה מילים על הספר, אז אומרים לי, יש טעות, זה לא גדניה, זה דגניה. אומר, זה לא טעות, זה גדניה. למה גדניה? כי בתל יצחק היה אדם בשם גד מנלה. גד מנלה היה סרן, נכון, הוא נהרג באחת ההתקלויות, ופה מסופר עליו, מסופר עליו על דברים שהוא עשה. כמו למשל, מספרים עליו שהוא חילק מזכורות מהעץ. שאמר, הוא יושב על העץ, והחיילים התחילו לעלות אליו. זאת אומרת, סוג של התעללויות כאלה ואחרות. אז מתוך השם, היה צריך להבין, שאני מגלה לך, אוסף לכם פה דבר שחוקרי ספרות היו צריכים לעשות, היו צריכים לחדור לתוך הספר, לגלות למה הסופר קרא לזה גדניה, ומה מסתתר מאחורי השם הזה, ובעצם... לחשוף את העובדה הזאת, שאם גד מנלה, שהוא בעצם יוני ליפשיץ בספר, ולמה קוראים לו בעצם יוני ליפשיץ? כי זה מופיע בספר של מנוחה נכונה של עמוס עוז, ואני מנסה להתמודד עם עמוס עוז באיזושהי צורה, על ידי זה שאני עונה לו, כי הוא בסיפור שלו, יוני עוזב את הקיבוץ אחרי שנתיים של התחבטות. ואני הייתי אמון כשקראתי את זה, מה פתאום לעזוב קיבוץ אחרי שנתיים של התחבטות? זה לא יאומן, לי לקח 7 שנים של התחבטות כדי לעזוב את הקיבוץ. זה היה מאוד קשה לעזוב את הקיבוץ, כי אתה אוהב את המקום הזה ואתה סובל בו בעוד איזה מזוכיזם אמיתי, כן? אתה מצד אחד אוהב את המקום הזה ומצד שני אתה רוצה לעזוב אותו. אז אני בעצם מגיב לעמוס עוז ואני אומר לו, סלח לי, אבל זה 7 שנים ולא 2. אם אתה באמת היית נמצא במצב הזה והיית עומד בסבל הזה שאני עמדתי בו, אז היית כותב 7 שנים ולא 2. אוקיי, אז זה כזה מין הערה צדדית. אתה הזדהית עם סופרים שמתחו ביקורת על הקיבוץ, כמו מלץ או מלץ או מוסינזון? לא, ממש לא. לא, לא. אני מספר ציפור חיי, אני חודר לתוך האינטימיות של החיים שלי, וכמו שאמרתי קודם, מנסה לחפש את הדרך להתבונן הזה כמו ברשומון, למשל. ככה את הבעיות של רשומון, זה שאנשים לא יכולים להבין את המהות של רשומון. של רשומון, למי שלא יודע, זה סיפור אחד שמתבוננים בו אנשים מכל מיני זוויות, וכל אחד רואה סיפור אחר. שזאת בעצם המציאות של החיים שלנו. היות והמציאות לא קיימת, אז כל אחד מכם כרגע, גם לא ספרתי כמה אנשים, נניח שיש פה 20 או 30 איש, לא יודע כמה, תסלחו לי על המספר, כל אחד יצא מכאן עם חומרים אחרים בראש. כל אחד ברגעים אלה שומע דברים אחרים. כל אחד ברגעים אלה רואה דברים אחרים. ככה שאין פה אותה ראייה, זה הרשומו, זה הרעיון של הרשומו. וגם התיאטרון של פירנדלה בצורה אחרת. גם כן, זוויות שונות, אנשים, משפחה. ערב אימפרוביזציה. כל אדם האמת שלו, כל אדם האמת שלו. יש נפשות מחפשות מחבר, וכל אחד והאמת שלו. אוקיי. אז יש לך את האפשרות הזאת גם ללכת לפירנדלו. פירנדלו, אני מאוד אוהב את ערב אימפרוביזציה, בגלל העובדה הזאת
אם אתה מכניס אותי עכשיו לערב אימפרוביזציה, זה בכלל השיחה על תיאטרון, זה שיחה מסוג אחר לגמרי. רק סתם זרק. אז בואו נחזור לקיבוץ, כי הקיבוץ בכל זאת זה סוג של אימפרוביזציה. הקיבוץ מוסד בצורה של אימפרוביזציה, זה אלתור, שום דבר לא תוכנן מראש. לא צורת הבנייה, אם מדברים כבר על הנדסה אזרחית. לגמרי. זה מין בלגן כזה, אף אחד לא ידע מה הוא בנה ולמה בנו את זה בצורה כזאת, וכל פעם באו עם טלאים, בנו איזשהו דבר כדי לסגור איזושהי טעות שנעשו. ואותו דבר גם בתחום החינוך. ואותו דבר גם ביחסים החברתיים. אז בעצם כל הטלאים האלה באים לידי ביטוי פה בסיפור הזה, כן? אם כי כמובן אני עשיתי פה כמה משחקים, למרות שעל הספר הזה עבדתי 15 שנים, זה שצריך להבין שעברתי פה תהליך של ריפוי אדיר. ממליץ לכל אחד לקחת איזה סיפור מהחיים שלו ולהתחיל לכתוב אותו. 15 שנים ישבתי על הספר הזה ואני חושב שהיו גם 15 ורסיות שונות. זאת אומרת, אפשר היה להוציא מזה 15 ספרים שונים. אהלן, מה נשמע? אז כל ספר היה בעצם זווית אחרת. אז באמת אתה צודק שבשלב הראשון, הספרים הראשונים הם היו באמת ביקורת מאוד מאוד חריפה על הקיבוץ, שיצאה מתוך הכאב ומתוך, תקרא לזה נקמה, או שלא תקרא לזה, באמת היה איזשהו תהליך, שבאמת ניצנים נשארו בזה כשאנחנו מדברים על הדרדסים. יש שם איזשהו קטע שאני משווה את הקיבוץ לדרדסים. זה כבר שלב אחרי שהורדתי את כל העקיצות ואת הזעם, אז נשארו דרדסים. אבל לאט לאט כל הצד הזה של הדקירות וזה קצת ירד מהספר, והוא הפך להיות הרבה יותר ריפוי אישי, ואני חושב שבאמת ריפאתי את עצמי מכל המערך הזה של נקמה או ביקורת לגלגנית או... והספר בסופו של דבר כשהוא יצא, צריך להגיד שבשנת 94 סיימתי את הספר ושמתי אותו במגירה, והוא לא היה בצורה הזאת, הוא היה בצורה של הדפסה במכונת הדפסה, לא היו אז את האפשרויות שיש היום, שאתה מדפיס את זה ויש לך זה מפתח קטן כזה, אתה שם אותו בכיס, זה הרמה כזאת של ניירות שצריך לצלם אותם, ואמרתי אם בעוד כך וכך שנים שאני אפתח את המגירה הזאת שוב והספר יעניין אותי, אני אוציא אותו בלי עריכה, כמו שהוא. וזה מה שהיה 4 שנים אחרי זה, פתחתי את המגירה, קראתי את הספר, והוא מצא חן בעיניי, ואמרתי, הוא עומד בקריטריונים שלי, וכנראה גם בוועדה שנתנה לי תמיכה, של שעמי, תודה רבה. אתה לא באת לטקס, לקח לי 15 שנה להכיר אותו, עד שהכרתי. אני גם לטקסים של התואר הראשון, השני והשלישי שלי, לא באתי, אז ככה שאתם בחברה טובה. וזה, ואז הוצאתי אותו אחרי שראיתי שאני חושב שהוא עומד בקריטריונים האלה שלי בכל אופן. יש איזה מוטיף של כאב סמוי שמחלחל בסיפורים. גם באומן, גם בסיפורים, גם בחלק מהשירים, אבל זה בולט בפרוזה, אני חושב. אולי אתה רוצה להתייחס לנושא הזה של כאב. הפרוזים, יש לו מוטיב הפצע שהוא תמיד מרכזי. ספר אולי לקהל ברמיזה אולי על מה אתה מדבר, כי אני לא יודע על מה אתה מדבר. תחושה של כאב, למשל בסיפור, בוא נאמר הסיפור על מגיפת הפוליו, אריו מגיפת הפוליו בסיפור השני בקובץ. כנראה שהסיפור השני מצא חן בעיניך. זה גם, כן. אוקיי, אז מה קורה בסיפור השני? תכף בוא נראה. אולי נקרא ככה את ההתחלה ככה לסבר את אוזניכם, אם זה מצא חן בעיניי. רגל משותקת, לא רגל מעץ, קיבוץ בלי פרחים. בתמונה הראשונה אכתוב את המתח, אתאר את הפחדים ותהיה תחרות. אני לא רוצה להתחיל בתיאורים ספרותיים של נוף רחב ראות, שדות ירוקים ופרחי כלניות אדמדמות, שרועות להן בשלווה סביב הקיבוץ, מתנדנדות בקצב הרוח, וכמובן שלא אתאר את הפרחים הלבנים הצצים בין עליהם של עצי ההדר. הקיבוץ מוקף בעצי הדר, ולא אכתוב על ריח הפרחים המשקר. גם אין בכוונתי לעצור עם המצלמה על ריח פרחי ההדר, זה בלתי אפשרי להעביר באמצעות מצלמת קולנוע את ריח הפרחים. בשום פנים ואופן אני לא רוצה לתאר את השמיים הכחולים והיובש באדמה. לא.
את השמש העולה, אני לא רוצה לתאר, ולא את האדמה השחורה, את השדה, השן, שבו האש בוקעת ועולה, כמו במחנות הריכוז של גרמניה ופולין. אני לא רוצה לחזור לטרזינשטט או לאושוויץ, לא, בשום אופן לא. אני אעשה מזה סרט קולנוע, תוך כדי מוזיקת הפתיחה, פתיחה נעימה ורכה, תופענה הודעות הפתיחה של הסרט, עם שמות גדולי שחקני האוסקר, בעלי השמות המפוצצים שישחקו בו. אוקיי, אז באמת יש פה פתיחה שמרמזת על הדברים שעמי אומר. יש שם תחרות גם, המוטיב של התחרות של אריה וה... כן, יש פה תחרות מעניינת. אתה רוצה, זה איך הנושא מעניין של התחרות, כן. התחרות הזאת, כן, שאריה הוא שחקן טוב בשחמט, אז הוא מנצח את איגל בכל משחקי השחמט. אבל איגל מנצח אותו בדהירת הסוסים. כי איגל כבר בגיל מאוד צעיר, היה לו פרוטקציה, ואצלנו זה דווקא הספרדים שבאו מדרום אמריקה, היה להם יותר פרוטקציה בתל יצחק מאשר לפולנים. בניגוד למה שחושבים, כן? למרות שיש כאלה שסבלו מההפך כמובן, אבל... פה מדובר על הילד הזה שהיה לו הכל בעצם, גם חברה גדולה ממנו או מבוגרת ממנו באיזה 4 או 5 שנים, אני כבר לא זוכר, שהייתה מגיעה אליו לחדר וכולנו ראינו את זה ושוכבת איתו באותה מיטה. וזה מאוד כואב לראות שהוא מתחיל לפניך. אז אבי בטח רמז את זה, למרות שהוא לא אמר את זה, אבל הוא רמז על זה. האמת היא זה שלפני... ב-70 לתל יצחק, 70? 80? אני לא יודע חשבון, חלש מאוד, זה בעיה עם הטכניון. זה 70 אולי. אז ב-70 ביקשו ממני לקרוא שיר בקיבוץ תל יצחק, וקראתי שיר שכתב נפתלי צחר, שעבדתי איתו בנהלת חשבונות, למרות שלא יודע חשבון. ואחרי זה אמרו לי, השיר הזה מיועד לך, והוא כתב את זה בשבילך. אבל פתאום, ככה איזה מין אירוע חברתי כזה, פתאום אני רואה את הבחורה הזאת. היום היא מבוגרת ממני באיזה 5 שנים או משהו כזה, כן? או 4 שנים. והייתה מבוגרת מאיגל ב6 שנים. ובאמת, הזעם הקטן הזה עוד נשאר איפשהו, כי... מציגים לי אותה ואני אומר, מה, אני לא מכיר אותה, אני זוכר אותה עם איגל. ופתאום היה איזה מין שקט כזה, כאילו אמרתי דבר שאסור היה להגיד בחברה הזאת שהציגה לי איתה. כאילו הם ידעו ולא ידעו על משהו שקרה, אתה לא שמעת על זה, אף פעם. אוקיי. יש פה נציגים מתל יצחק, צריך להיזהר, שלא ייקחו את זה ללב. כן, אז יש לך משפט חברים. יש גם מוטיב בולט מאוד של התמודדות בכלל, במיוחד בסיפורים האלה הראשונים. אולי את רוצה להתייחס לעניין הזה של התמודדות, גם התמודדות עם מגבלות, התמודדות עם החברה, התמודדות עם... במיוחד בסיפורים הראשונים ראיתי את זה. אתה רוצה אולי להתייחס לנושא של ההתמודדות? בוא קודם כל נשנה משהו, אני חושב שקצת התעתי אותך, כי אני בתחושה הזאת שעמי שאל אותי אם הכל תיעוד, אז הייתה התשובה שלי, כן, כי אני איזו מין הרגשה כזאת שהכל תיעוד, כן, שאני מתעד את החיים שלי ובעצם אני מחפש את המציאות, ואחר כך פתחתי את הספר, וכבר בסיפור הראשון אמרתי, וואו, עשיתי שגויה נורא גדולה, מה אני מתעד שם בעצם? מתעד סיפור שלא היה ולא נברא, אבל הוא כל כך מעורה בתוך החיים האלה של הקיבוץ והמוסד החינוכי, נווה הדסה שנמצא שם ליד הקיבוץ, וכל המעורבות הזאת של המוסד, שהוא בעצם יש לו איזשהו תפקיד חינוכי ומערכת היחסים בין המוסד והקיבוץ, ויש שם איזו פסיכולוגית שצריכה לבוא להודיע לדמות הראשית שאבא שלו נפטר, ואחרי זה הוא יש איזה מין חדר האוכל, והיחסים האלה בחדר האוכל, שאתה נכנס לתוך חדר האוכל, והמבטים של האנשים, והביקורת הזאת שאתה חש בתוכך, אני חושב שהיום כבר אין לי את הדבר הזה, משום שכשאני נכנס לחדר האוכל היום, מקבלים אותי כל כך יפה, מנשקים אותי, מחבקים אותי, איזה ספר חדש הוצאת,
שמענו שקיבלת פרופסורה בפריז, וזה, מחבקים אותי כמו שהייתי המלך של הקיבוץ. זה, הרבה מאוד מהדברים האלה של הכאב והסבל הנוראים שהיו מנת חלקי בתקופת הילדות, כאילו נמחקו, והם באמת מופיעים פה כתיעוד, הייתי אומר פילוסופי יותר. למרות שזה נראה כאילו ספר שכולו אהבה, ואני באמת קיבלתי, אולי תקריא את מה שקיבלנו פה, את המחמאות פה שקיבלנו על הנושא הזה של האהבה. כי לא נעים לי לקרוא את זה. המכתב הזה? כן. היי אוריאל, ובכן זה אתה סיימתי לקרוא את הספר החדש, אהבתך מלואן מאחורי הגדר. הביא ידוע לך שקשה לקרוא ספרים בגלל בעיית הראייה שלי, ובכל זאת נמשכתי לקרוא כמעט ללא הפסקה. חשתי כאילו אתה מספר כמו חבר בסלון שלי, נותן תחושה של משפחה, איזו חשיפה. כל כך מלא רגישויות, רגישות ודקויות בהתבוננות אינטימית לעולם, לעולם כולו, ובפרט לנשים וליחסים אל נשים. בהתחלה היה קצת מוזר ההפלגות שלך, אבל אחר כך התרגלתי לעולם אסוציאטיבי שלך, שבסופו של דבר תופס את החוט בחזרה, ואז נוכחים באושר של כל סיטואציה. איך אתה יודע להפשיט או לפשט מצבים מורכבים ולמצוא את הניצוץ של אהבה? נוכחתי להכיר את יכולת האהבה העצומה שלך לאישה, לאדם בכלל, לעולם ולאלוהות. בסיפור קטן אתה יכול להכניס עולם לא, בתוך הקשרים האנושיים אתה מכניס את דעותיך הפילוסופיות האנושיות בחן רב והומור מיוחד. בקיצור, אחרי קריאת הספר, ממש בא לאהוב, תודה וחיבוק, המחברת. לא אמרתי מישהי שכתבה, כן. תודה, תודה רבה לך. תודה רבה לך, עמי. מה? תודה רבה. שקראת? בסדר. טוב, מה עוד? שאלות? לא השתגעתי מי. זה קצת כזה נמרח, מה כן? אבל... מה? עוד איזה טקסט נתחיל? אוקיי. אז בואו על העניין הזה של יוני ליפשיץ, בואו נתחיל את הקטע עם יוני ליפשיץ, זה דווקא יכול לעניין אנשים. הפתיח. העולם של סרן יוני ליפשיץ ז"ל. בסוף העולם ישנו מקום מרוחק ומנוכר מאוד, הרחק הרחק מכל תרבות אחרת, ישנו מקום הנקרא קיבוץ גדניה. ובמרכזו חדר אוכל מוזנח, לא צריף מוזנח שצבעיו מתקפלים, כבר לא. יולק בנה בניין לבנים, ובתוכו הרשה לתלות על הקירות רק כמה מציוריו של מוריס. אין צמחים, אין פרחים, אין דגש אסתטי למען התפתחות החברים ועידונם. מן האולם הזה ניתן להשקיף ולראות את הדשא הגדול, ומן הדשא רחב הידיים ניתן להשקיף ולראות את המועדון החדש. קודם עמד כאן המועדון הישן והארון הקודש, מוזנח לו בצד, נחלם, כמו הוטלה עליו כללה, אותה כללה מוזרה ונסתרת המטילה מורה ופחד. יום אחד הגיעו הטרקטורים והפועלים הסחירים של יולק וקרחו את המועדון ואת כל השטח, אך לא מצאו מקום מתאים להניח בו את הארון, והיה הארון נודד מבית הכהן לבית החזן וחוזר חלילה. זה הארון שעליו רובצת אותה כללה בלתי נראית ומחרידה. אריאל עומד מול הפסל של יוני ברחבת בית התרבות. במשך הזמן יולק קים במקום הזה מועדון חדש על שם סרן יוני ליפשיץ ז"ל. בית תרבות זה נקרא בית יוני. הפסל של יוני הוא שחור ועשוי ברונזה, פסל ללא כל זכר לעבר מין כלשהו, לא זכרי ולא נקבי. חייל שעוצר את האויב בגופו ובידיו, בלי עבר מין זכרי. רק זה עתה הגיע אריאל אל פסגת גדניה, נזכר בדידה, בטל, בחמדה ובאוסרת. רק זה עתה ראה את טל היפה מכל, יושבת על הספסל ליד המועדון הישן, יושבת כמדונה מצחקקת של ליאונרדו, יציבה וגאה. יושבת באחת מן הסוכות שנבנו במעגל, מסביב למועדון הישן. רק זה עתה ראה אותה יורדת מן הגבעה דרך שדרת ההזדרכת אל הכביש, צועדת על הכביש ונעלמת בין שיבולי החיטה ועצי הפרדס, ליבו מתמלא געגועים. אני רוצה לדבר משהו, יש הנושא של העולם, מה החשיבות של החפץ? חפץ לפעמים חשוב גם על הבמה כשעובדים בתיאטרון, מה החשיבות של החפץ בעולם הזה?
בסיפור הזה. העולר הוא הסיפור האמיתי פה, כן? זאת אומרת, יש פה בתוך הסיפור הזה מרכיבים מאוד מאוד אישיים, מאוד אמיתיים, אבל העולר למשל הוא באמת סיפור אמיתי, שגדי מנלה, ביני ובין גדי מנלה היו יחסים מאוד טובים, ויום אחד התחפשתי לילדה, הייתי אולי בכיתה ד' או ה', משהו כזה, אני חושב שזה טוב שבנים התחפשו לילדה בלי קונוטציות מיניות, ופגשתי את גדי מנלה שהיה בחור מאוד יפה תואר, עיניים כחולות ויש תמונות מאוד מאוד יפות שלו, וגם לו הייתה הצלחה מאוד גדולה עם נשים, והוא אומר לי, או, מי זאת החתיכה הזאת שהגיעה לקיבוץ? ואני ודאי הסמקתי או משהו כזה. זאת אומרת, הוא התייחס אליי בגלל שהייתי לבוש במאופר כילדה וכל זה. ובאיזשהו שלם, אני באמת לא יודע למה, היות והיה אצלו צד שלא ידוע, שהוא היה צייר, ואימא שלי שהייתה המטפלת שלו, ידעה שהוא היה צייר, היא ראתה מתחת למיטה שלו ציורים מאוד יפים. והיא סיפרה לי את זה. יום אחד אני מקבל ממנו עולר, ובשבילי זה הייתה הפתעה, אומר לי, קח עולר. ואני באמת לא יודע אם העולר הזה, זה היה העולר שהוא סימן את ה-14 המערבים האלה שנהגו לעשות בבקעה בתקופת ה-68, לפני 68 היו הרי טרוריסטים שהיו מגיעים מירדן והיו עושים להם מערבים או מרדפים, בדיוק, זה היה מרדפים, תקופת המרדפים, וכנראה שהוא היה חורט על האוזי, יש 14 חריטות על האוזי, ויכול להיות שהעולר הזה חרט את החריטות האלה והוא נתן לי את זה. אני באמת לא יודע למה, אבל על הקבר שלו, אני לא יודע אם זה היה בשנה הראשונה, ביום הקבורה או שנה אחרי זה, אני כבר לא זוכר מתי זה היה, מישהו ביקש ממני, אחד מהחברים בקיבוץ ביקש ממני שאני אדבר עליו, ואז נזכרתי באמת בעולר הזה, והבנתי שיש פה איזשהו סמל מאוד מאוד חשוב לי, כאדם שבמשך השנים הבנתי שאני הולך להיות אומן ולעסוק רק באומנות, ולא במלחמה, והוא האומן המלחמה, שגם היה לו צדדים של אומנות, אבל הוא הקדיש את החיים שלו להגנת המדינה, אני לא יודע בדיוק, שיהיו אנשים שיגידו משהו אחר, אבל בכל אופן, אז חשבנו והאמנו שזה הדבר הנכון, ובאמת על זה אפשר אולי לקרוא את הקטע הזה, יכול להיות שנמצא אותו, זה קטע שהוא מאוד מרגש משום שהוא, אני לא יודע אם אני אמצא אותו, אבל זה קטע מאוד מאוד מרגש משום שהוא כל כך אמיתי וכל כך נוגע לי ללב, כן? אולי אינכם יודעים, אך יוני העביר אליי עולר שבו נהג גם לגלף את עבודות העץ האומנותיות שלו. אולי אינכם יודעים דבר על כישרונות הציור והפיסול שלו. אך אבי, הצייר מוריס, סיפר לי, גם הוא העריך את כישרונו של יוני. על יוני מספרים לנו סיפורי גבורה. באים קצינים מהבכירים בצבא ומגלים לנו טפח. באים רמטכ"לים לעתיד ומוכנים לפתוח משהו מסודותיהם. באים קשוחים, אני לא קשוח. את יוני הכרתי עם העולר הזה מגיל צעיר מדלג על העצים. לא כדי לשיר יונתן הקטן, ולא כדי לשבור ביצים בגן, אלא כדי לשכלל את עצמו כאומן. אינני יודע אם העולר אכן שימש אותו בשעת הקרב, בהגנה או בהתקפה, אך ידוע לנו היום שהיה מבין המסתערים קדימה והקוראים אחריי. היום יום מיוחד מאוד, כי יש בדעתי לגלות לכם על אחריי מסוג אחר. העולר הזה בידי משתנה ומקבל משמעות אחרת. שעה שיוני מעביר לי את עולרו בירושה, הוא ידע שאצלי תיעלם משמעות הקרב בהתקפה או בהגנה. העולר הזה הוא בשבילנו חברי קיבוץ גדניה, עולר של אומן הגילוף. אני לא אומן ידוע, אפשר שאני רק שוליה של אומן. העולר הזה עבר מידיו של אמן, המעביר את כליו האישיים לידיו של שוליה.
כאמור, אני בנו של צייר ידוע. אמנם אני שוליה בתחום אחר, אך מדוע נתן דווקא לי את עולרו? מדוע מעביר הגיבור את כליו האישיים לאנטי גיבור? מבטו של אריה נפל הפעם על פניו החתומים של רפול. אין בפניו כל תגובה שניתן להגדיר אותה. רפול מקשיב בעמידה מתוחה, והמתח שלו נמצא בכל חלק וחלק מעברי גופו. רפול כמו חייל בעיקון מתמיד. הלוואי שהעולר הזה ייתן בי כוח להגיע לאותה דרגה באומנות שאליה הגיע יוני באומנות הקרב וההקרבה. מפקדים של יוני אומרים עליו דברים מרגשים. חיילים שלו מגלים צד אחר באישיותו. יוני היה מטפס על העצים הגבוהים ביותר בצבא כדי לחלק מזכורות לחייליו. אני לא חושב שזו בושה לדבר על האמת הזו, ובמעמד זה דווקא. אני לא מביע דעה פוליטית, אני מתייחס לעובדות. אם אכן הסיפור הזה הוא אמיתי, ואני אומר זאת כשדמעות מרטיבות את עיניי. אם זה נכון שיוני נהג כך לא לאבד רגע על מנת לחשל את חייליו, זה הרי תפקידו, לא? אמנם זה מוזר מאוד לכמה חיילים ולכמה אנשי מילואים, אבל אחרי הכל, תודו שזהו מעשה מקורי מאוד. אם כן, העולר הזה הוא סמל למקוריות מעין כמוהו של יוני. יוני שלנו נולד כאן בקיבוץ הזה, יוני צמח כעצת תפארת, הלוואי שכולנו, כל אחד בתחומו, נמצא דרכים מקוריות, כאלה או אחרות, כדי לפתח את עצמנו ולעזור לזולתנו, להתפתח ולצמוח בצורה מקורית. וואלה, נורא קר לי פה, אני חייב לשים כובע על הראש. זה לא יפריע לכם, נכון? נורא קר. אני עכשיו לשיא הרגיש לקור, אבל אני רואה שלך יותר קר ממני. ממש קר לי, על הראש שלי יש מיזוג. אי אפשר לדעת. אני בבית, אני תמיד סוגר את החלונות, ככה היינו מלבישים את הבת. זה היה כדי לעורר את הקהל מתרדמתו. בוא תשאיר לקור, פונה. אי אפשר לחבור? אתה רוצה שאני אכבה את המזגן? לא, אני בעד. רגע, אני אראה מה הגודש. מה חודש? אתה יכול להחליף מקום, פה חם. טוב, יש לי פה מנחה. אי אפשר להחליף את הכוח? תודה. אתה יכול לתת לי כוס? אתה יודע דבר מודה? אני חושבת שני. אפשר לאכול בין שעות. מישהו רוצה לשתות משהו?